אני רוצה לייחד את הנאום לאירוע שהיה והוא די מתקשר גם למה שראינו היום עם הרשימה המשותפת. לפני שבוע היה משחק כדורגל בירדן באצטדיון עבדאללה השני. קיבלו את חבר הכנסת טיבי בצורה מאוד מאוד מכובדת, באקסטזה, קבוצת וחדת של מה שנקרא so called מחנה פליטים, והם אמרו לו, חבר הכנסת טיבי, אל תוותר, אל תתגמש, אל תלך ותעשה איזשהו הסדר. ואז, לפני שבוע, אדוני יושב הראש, בכנסת ישראל התקבלה התשובה של חבר הכנסת טיבי. אני זוכרת שהיו כאן גם נאומים בני דקה שתקשרו עם אסירים ביטחוניים מתוך כנסת ישראל, החוצפה, הפרובוקציה. אז מה אמר להם חבר הכנסת טיבי? ואני אומרת לך, אסמע יא טיבי, אסמע אסמע יא טיבי, באותו משקל של הדברים שנאמרו לך שם בירדן. יש מי שעוקב, יש מי שרואה את התקשורת הערבית, הפלסטינית, ההסתה באל-ג'זירה, יושב על הרשתות, מכיר, מבין, לא קונה את כל הסיפורי סבתא שאתם מוכרים לנו פה מדי פעם לחלק מהאנשים שמאמינים לכם. ואז מה שהוא אומר, הק הק תרג'ע פלסטין. ואני אומרת, מה הק ומה בטיח אספר? ואתה טיבי בחרת ברוב חוצפתך לשבת כאן בכנסת ישראל ולהגיד את הדברים, ומה ש... ומי שלא מוצא דיכטר, אולי תתרגם חן לנו. בעיניו, ומי שלא מוצא חן בעיניו, סליחה אדוני יושב הראש, ומי שלא מוצא חן בעיניו, כפי שאותו אדם שהיית קונסיליירי עבורו, ערפאת, זה שיצקת מים על ידיו, אמרת שילך וישתה ממי הים. ואני אומרת לך טיבי, כאן מכנסת ישראל, כאן מירושלים, כאן מהדוכן הזה, שלפני שעה קלה עמד ונאם סגן נשיא ארצות הברית וסקר את ההיסטוריה של העם היהודי ואמר את הדברים ברחל ביתך הקטנה, כאן מכנסת ישראל, בירת ישראל לנצח נצחים, בירתו של העם היהודי, לא יעזור לך, חבר הכנסת טיבי. ואני אומרת, אסמע אסמע יא טיבי, ואני מדלגת על אהלן וסהלן, מה שקראו לך, ודברי הרהב שלך וההשתלחות שלך לא באמת משאירים תקווה להסדר עם כל הסיפורים וההצגות שאתם עשיתם כאן. כאן בירושלים תמשיך לשחק ביתר ירושלים, לא וחדת ולא בטיח אספר. ביתר ירושלים תמשיך לשחק באצטדיון טדי. ואתה יכול להמשיך עם החברים שלך לחלום חלומות באספמיה, לתמוך בחיזבאללה או במי שלא יהיה, לספר סיפורים לעולם, לצאת למסעות BDS, להתייפייף ולהסתחבק, זה לא יעזור. את האמת שומעים יופי כשאתה מדבר בערבית. ואם המשפט שכה אהוב עליך, שאמר אותו ערפאת, הרוצח הסדרתי, הטרוריסט, אבי אבות הטרור של העת החדשה, שמעותק בכל יום ובכל מקום היום בעולם המערבי, זה אותו אחד, כן, אבי אבות הטרור של העת החדשה. אני מבינה שאתה רוצה להגיד דברים טובים על ערפאת, תעלה בתור שלך, תגיד דברים טובים על ערפאת, אם יש לך איזה מילה טובה לומר על הרוצח הזה. זה ערפאת שאמר לשתות את מי הים לעם היהודי. אז אני מזמינה את כל אלה שיצאו כאן בפרובוקציה חסרת טעם, שרת טעם, כשאנחנו עמדנו פה נרגשים מהנאום של סגן הנשיא פנס, תודה. ואני מציעה לו, אתה יכול ללכת, אסמע יא טיבי, לשתות את מי הים של עזה. תודה.